המרכז הרפואי לגליל נמצא במוכנות מאז היום הראשון של המלחמה. בית חולים הכי גדול, או שני הגודלו, צפונית לתל אביב, ממוקם 10 קילומטר מגבול הלבנון. החל מיום שבת התחלנו בהכנות להוריד את כלל מאושפזי המרכז הרפואי לחללי אשפוז וטיפול מוגנים. האתרים הקריטיים עצמם, המיון, חדרי ההלם, חדרי הניתוח, כולם ממוגנים בבסיסם ביום יום, כך שזה אותו חלל ואותו אתר. כל האתרי אשפוז התת-קרקעיים מחוברים במנהרות שאפשר להעביר דרכם פצועים, צוותים וכו'. אנחנו נמצאים במצב מוכנות גבוה, 30% תפוסה של המיטות, לצורך מוכנות לקליטת פצועים ונפגעים, אזרחים וחיילים. ועד עכשיו קיבלנו מעל 200 פצועים מהקרבות סמוך לגבול הלבנון, חלקם חיילים, חלקם אזרחים, קורה שטיפלנו לכולם, וברגע שניתן, חלקם הועברו, רובם שנדרשו המשך אשפוז ועברו למרכזים רפואיים במרכז, כדי שאנחנו נשמור על הקונומיסטרס. תרחיש האיכות שלנו מבוסס על העתיד שאף אחד לא יכול לנבא אותו, אבל המוכנות שלנו צריכה להיות כזו, שנוכל לתת מענה להתלקחות משמעותית בגבול הצפון, ולטפל במטופלים כאן בחללים המוגנים והתת-קרקעיים, תחת מתקפת טילים ממושכת של שעות ושל ימים ארוכים, ואנחנו נערכים לזה היום, ואנחנו מוכנים לכל משימה.